שתי דקות, שלוש דקות לפני הסוף. אוקיי, עשיתי ג'וין. תלחץ לי בו. יופי. מה בכלל רצי, מה, כאילו, מה עדי רצה לעשות בו תכלס? אמרתי לו, אתה עושה פרס פרסון. איך איזה לחץ ריבוע ארוך. תשמע, תראה איך אתה נהנה, יא הבן זונה. אני לוקח רכב, הרגע זה רכב קטן, לא, שאני רוצה רכב. כן, רכב. אוקיי, גבר. עכשיו אני מביא רכב, הולכים מרתף אחוז שעמוד אחריהם, ואנחנו מזיינים אותם. איך טוב. שומע, הם באים לפה, הם באים לפה. בואו נשמור להם על קודת. מה קודם? שימו להם מיינס, שימו מיינס. אני לא זוכר איך שמים, זה אל אחד ארוך ממש, לא? אתה עושה חצמון, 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 ואז תבדוק עד שאתה על פרוקסימטי. הנה, כן, עכשיו רשום לי כ-X3 פרוקס מיינס. אבל חכה, עוד מעט, יש פה מכוניות של... לא, לא, עכשיו רגע, כן, חכו איזה קצת, יש עוד 500 מטר. שמתי, בסדר, הוא התפוצץ, אז חרם על הסבילים. בסדר, לא, לא, סע, הוא גם זמדבן כזה. רגע, זה הנו, זה המכוער הזה. לא, לא, עזובתי. תומד, תומד, תועד ידע. טוב. מזל. שומעים, לא עוברים פה. באמת, כוס אימא שלך, יונה, דרסת אותי גם, יא בן של זונה. ולא אני. די, די כבר. די, עדי! אני אזיין אותך! תרים את הבן זונה הזה. איך ירציתי את הפס. חלס, חלס, יש לנו את זה, עכשיו אנחנו סתם... בוא, עלו, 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 זה. איך עושים פה קאבר? חד ריבוע ארוך. די כבר עם הריבוע ארוך שלכם, סדיינו. מצד שני. זה הכל פה, זה הכל. תעלה, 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 תעלה כבר. לא, פיסה. מה זה לא, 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 לא. מה אתה אומר, ביבר? חלס, חלס, אל תזיינו את המוח. שומע, יונה, עכשיו אל תלך אליהם נחוי. תנסה לעקוף אותם ולעצור אותם מקדימה. יונה, תטפס את ה... אתה עולה עם מינה. חלס, אחי. לא, באמת פה ככה מינה, תזיין אתה כבר עולה. כך ימינה. רשום לך, יש לך, תמיד רשום לך מה זה. כמה? 800 מטר כבר. הנה, עכשיו עדי איתנו בפאפר. 800 מטר שטויות, איזה ג'יפ לשטח. כן, תראה איך זה דורסי תראה כמו שזה. וואלה, על כזה ג'יפ נסעתי עם בטיול איזה נשבע. איך כזה זה דורסי תראה הכביש הזה? איך הכביש הזה דורסי? פוגרבר? מישהו פוגרבר סימן שאלה? סימן שאלה? I know סימן שאלה? תעשה ריבור. פוגרבר סימן שאלה. עדי, תעשה רגע ריבור. מה אם הייתי עושה לו את זה באיזה מסוק או משהו? תשמע, זה משהו לא... זה הרבה יותר מצפיק. עדי גם פאגר, הוא לא יודע לפתוח מצלעה. אבל אמרתי מה, נחכה עכשיו למסוק וזה... הנה, שומע, הנה, הם עברו פה עכשיו, עכשיו... תנסה לעקוף, אמרתי לך. אל תכנס אליהם מהאמצע כמו מקודם, קודם פשוט אנסו אותנו. זה כמי שצר פשוט. צר בעליך. תעקוף, תעקוף, לא, לא! אני אסונא אותם. אבל אתם רואים שהוא אומר לכם לא לראות בצהוב, והצהוב יושב מאחורי הנהג, אז מה אתם יורים בנהג? אתם לא הרגתם אותו, אבל אתם גרמתם לו לצאת, אבל אני דרסתי אותו. מה זה גם לא לצאת? לא, בגלל שהם הרגו אותו, הגופה של הצהוב, ואתה דרסת אותה בכלל נחוי, אבל הוא מת בגלל... אולי היה יוצא סתם מהאותו. לא, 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 הוא כן, הוא כן. אני הרגתי אותו, אני הרגתי אותו. אבל זה בגלל שהם ירו בחיסולות. נו, בסדר, שורה תחתונה, ריססתם אותו. מה אתה רוצה לעשות? תרגו את הנהג, רק תרגו את הנהג וזהו, מה צריך לחיקה עצוב? נו, אין לי כוח כבר. זה משימה כזאת פשוטה, נודר נדר, למה אנחנו מסתבכים? תולד שם בארץ. צריך לעשות ריבוע ארוך. זה גבר. באמת, אני איזה גבר פה. ענק. לא, אני לא. יודע מה אני לא? באמת לא, אתה סתם שרמוטה. או, דיבור המזעזע הזה. די כבר עם המשפט הזה. איזה? מה אתה אומר? זה היה. מה זה? מי גאד! יאללה יאללה, אני תזמין איזה יוצא. סתם כבר. שרמו את הצצה. תקרים בשל שלנו. יש לי רשימה, לא עולה. אה, איפה אתי? איפה הלכתם? עדי בו. בואי אליי, עדי אין פה להתחת עלי. אתה מפגר, אתה לא רואה שיש זה. אוי, יש לי שיר? תצטיין. יש לי שיר! אפשר לעלות פה? מה אפשר לעלות לבגז ולא ל... אוהבים את הרדיו? אני אוהבים. סע, סע, סע. עם דבש. ארין, אתה אוהב דבש? מה עושה? אתה מרגיש? תחתור דרך הר, אחי, מה הבעיה? אוקיי, סבבה, תודה. ירין, יושבים היום אצל עדי, אחי. תודה, תודה, וויז. תחתור, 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 תחתור.
יאללה, ביצים שלופות. מה אתה אומר את זה? לא יושבים אצל זה. ביצים שלופות, ביצים שלופות. אני בעצם שהתבאסת מזה שיושבים אצל אדי. שומע, תעקוף את הנהג הראשון. כן, בביצים שלופות, תהיו בחוץ, נשקים בחוץ. דו, תיסע, תעקוף. לא, אבל די, יופי, לא, הוא ידרוס אותו, הנה לי משלות זונה. יוחאי. כן, טוב, יופי, כל כבוד. אה, למה אני עם נשק כזה, אחי, מה זה הגועל? זהרו. גוסט רייקון, תוריד, אני חיכה, יש. אוי גוד! עשו אותי, הם פשוט עשו אותי. והרגתם אותו, אתם הרגתם. הרגנו אותו? די כבר, די. בואו לא נעשה את המשימה החרה הזאת. מה? זה משימה כזאת פשוטה, אתם אוטיסטים, אוטיסטים! הקלות אי פעם. זה פשוט לקחת שלוש מכוניות, זיין אותם ולהשאיר מישהו אחד חי. מה כזה מסובך בזה? שומע, אתה רוצה להזמין מסוק? לא, מה פתאום, מסוק יהיה יותר קשה. לא צריך מסוד, אחי, מה שעשינו עכשיו זה היה טוב. מורידים את הנהג, אריכים אותי. תראה, לוקחים אותי. אז תזמין, תפסיק לרוץ, יונה. מה אתה רוצה? הוא מזמין וזה לא משתגר עליו, אחי, הוא רץ לרכב. יש שרמוץ. זהרו, בבקשה תזהרו על הזה. הנה, הרכב שלו עצר. בסדר, אני הורא על אלה מהצד בינתיים. הוא בורח, אני אחר. יופי. לא, אבל די. איך הוא מת? הפקתי לו עצות וטעות. הוא עשוי... טעות! מה אתה צועק? איך זה טעות? איך טעות? אתה מקבל את זבל והרכב זז כל שנייה! אז אל תירא עם הרכב זז! תירא! יאללה, זה דיינו שתי... מה, אתה במצב של חיים או מוות? מה אתה יורה פחוי? מה פחוי? אחי, ראיתי שלוש עיריות פגע לו בטעות בראש. אז אל תירא עליו! הם מרססים אותנו! אני במצב כזה ריבור. לא, במצב כזה אני רואה בנאום היום, זה נשמע. די, אני לא מאמין שאנחנו מתעכבים... על זה, על הבסיס שהיינו לא התעכבנו ככה. וואלה, כן. ויונה כל פעם... זה יותר קשה. יונה כל פעם מביא גם איזה רעיון טיפשי נחל אחר. כן, יש לי רעיון, כל פעם יש לי רעיון, צמחו עליי. בסוף הצלחנו, בסוף הצלחנו. בסדר. זה רשתות. תפיעו לי לנהוג. כן. ממש לא. באמת נביא לך לנהוג. מה, עדיף אבל שהוא לא יירה. לא, עדיף שהוא לא יירה פשוט. כן, בדיוק. לא, אבל לא רוצה. עדי ישחק GTA מגיל קטן ועדי יודע לנהוג. לא, אחי, עדי יודע לנהוג. זו זמן הקצת. עדי באמת יודע לנהוג, אני שמח. עדי, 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 באמת. תראה את הדיר. אל תכוונו שאתם יורים, אל תהיו עם הקווים פתוחה, תראו ככה. תכנסו על שלוש פשוט. מה על שלוש הם? שהוא גם עזר שלוש. ואז הם מורידו אתכם, אתה מת. על שלוש ואז ריבוע ארוך, ואז הם מורידו. כן. לא זה לא, אחי. יונה, תגידי שאתה יודעת. אל תראו, תראו רק על הג'יפים בצד. אין שאתה אנחנו, התארגו אתם פה. טוב. מגיע מי יכול לי? זה נועם, נכון? טוב, פסיכופת. רק נועם עושה את זה. רק נועם... איפה הוא? רגע, שנייה, הוא צריך לבנות. ולמדה, אני קופץ עליו? לא, בבקשה, אל תדרוס, אל תדרוס, בבקשה. פליז לא. אני מאמין לך. אחי, ידעתי שזה יקרה, אני נודר שידעתי. די, אבל... דוי כבר, דוי, כוס... מקארס... ובאלוהים שידעתי, שאמרת, רגע, אני תופס את הבן זונה, אני רואה אותך קופץ נחו עם הטנדר. סם עמק. אתה משוגע. אני לא משוגע, משימה מסריחה, מזדנת בתחת, כמה זמן? אתה משוגע. יאללה בואו. זהו, עכשיו אנחנו עושים את זה. מה הסיכוי שעכשיו באמת נעשה את זה? 100. די, אתה יודע שזה לא 100, אל תגיד לי 100. איפה שהוא? יאללה, שיר.
יאללה, תעשו את הדים הצהוב נח. איפה הוא? אה, הוא לא עושה ספונרים. נו, נשבע לי הזה, כוס. לא, אתה נולד. אתה מטומטם, אחי, שמעות את כל השלב שלך ואתה. לא, החליפו לי...